מחנה המבצר ששומר על מתת, יישוב בצפון, מאוד קרוב לגבול, לבנון, בני ביתך, כל אחד מתכנן ובונה את ביתו על המדרון היפה והמיוער בגליל העליון, הר אדיר משקיף על היישוב, שם ההר הזה הוא הר אדיר. בחורף האחרון הייתה פריחה מדהימה, בכל בית כזה יש גם צימרים ונוף, רואים את הלבנון, וזה הכביש שמוביל למתת. ליישוב בלבנון, כלי לחורש ופריחה מלאה, לוטם, כחוון, זאת הגינה במרכז היישוב. מרץ 2006, אנחנו יוצאות לטייל בחורש. לולה מובילה אותי להראות לי עץ קדוש. תן עוד מבט. תודה. כמעט הגענו. הכתליו נחשב לעץ קדוש, וגזעו נראה כמו זרועות חסונות. סחלב. אירוס בר, רטורמוס, רקפור, שקדיה. פגשתי את אוריה ולולה בשנית בתל אביב בחודש יולי, אחרי שכבר התחילה מלחמה בגליל. שאלתי אותם כמה שאלות, והנה התשובות. אני לא יודע, אבל זה נחמד לי להיות בדבי. אבל חשבתי קצת ארוך מדי. שבוע בערך. זה כבר מספיק לגמרי? לדעתי כן, הייתי שמח מאוד לחזור. שם דווקא יותר כך. אז כל החברות שלי היו חוזרים. לדעתי היינו נשארים שם, אבל פשוט כולם הלכו. כבר אף אחד לא נשאר במתת. וגם אם... הייתי נשאר במתת עכשיו וכולם היו הולכים. כן. אז אפשר לצאת מהמקלטים או מהקומה הראשונה. אפשר לדעת שבחוף יש ברקים ורעלים. כן. ורק שחד אלבומים זה כבר ממש, וזה בלי הפסקה. הרבה חיות נשארו בלי בית. אני מבקשת מהילדים שיערכו את החיות האלה בביתה. עד שתקבלו.